שלום, אני ענת גרין-רגן, חברה בצוות הפיתוח של מדברים בעברית. בחלק הראשון של הספר לכיתה ג', התלמידים פוגשים שוב את אותיות האל"ף-בי"ת שהכירו בכיתה ב', אבל עכשיו הם לומדים לכתוב אותם, בדפוס ובכתב. איך כדאי ללמד את האותיות? באילו דרכים אפשר לתרגל כתיבה וזיהוי של כל אות? זה הנושא שלנו היום. מתחילים. בעברית, שלא כמו בערבית, יש שתי מערכות של אותיות. אותיות דפוס ואותיות כתב. באותיות הדפוס משתמשים בספרים, בשלטים, בכתוביות, בסרטים. באותיות הכתב משתמשים כשכותבים ביד, למשל במחברת. מורים רבים מתלבטים מהי הדרך הנכונה ללמד את כתיבת האותיות בדפוס ובכתב. האם ללמד קודם את אותיות הדפוס ואחר כך את אותיות הכתב? ואולי ללמד אותן ביחד. שתי הדרכים אפשריות. כל מורה ומורה יכולים להחליט מה מתאים לכיתה שלהם. תלמידים שלמדו לזהות את אותיות הדפוס בכיתה ב' יכולים ללמוד את שתי הצורות בו בזמן. תלמידים אחרים יכולים ללמוד קודם את אותיות הדפוס ההכרחיות ללימוד הקריאה, ואחר כך את אותיות הכתב הנוחות יותר לכתיבה. בספר בחרנו להציג את האותיות בדפוס ובכתב זו לצד זו, והתלמידים מתרגלים כתיבה בשני סוגי האותיות. אז איך מלמדים ומתרגלים את הכרת האותיות ואת הכתיבה שלהן? אפשר להתחיל לימוד של אות חדשה בכתיבת האות בדפוס על הלוח, תוך כדי אמירת שם האות בקול רם. כדאי לכתוב את האות בגדול, כך שהתלמידים יראו את תהליך כתיבת האות, את כיוון הכתיבה. בשלב זה כדאי להוציא מערכת האביזרים את כרטיס האות ואת הכרטיס שהציור שבו מתחיל באות הנלמדת, ולהגיד בקול את שם האות ואת המילה שמתחילה באות הזאת. למשל, כאשר לומדים את האות ג' מראים את הכרטיס שמצוירת בו המילה שמתחילה בג' ואומרים ג' גלידה. אפשר לשאול את הילדים איזו עוד מילה שמתחילה בג' הם מכירים. כדאי לעזור להם בדוגמה או שתיים, למשל גבינה, גמל, גזר. תוך כדי לימוד האות, התלמידים גם חוזרים על אוצר המילים. כדאי לתלות על הלוח את כרטיס האות הנלמדת ואת הכרטיס המצויר המתאים. במהלך הלימוד מצטברים הכרטיסים האלה על הלוח. התלמידים רואים מה הם כבר למדו, והם מרגישים שהתקדמו. כעת אפשר לפנות לעמוד המתאים בספר, לבקש מהתלמידים לכתוב את האות החדשה ולקשר בין הצליל של האות למילים מוכרות. כדאי לעבור בין התלמידים ולראות שהם כותבים את האותיות נכון, לפי החיצים האדומים המצוירים ליד כל אות. שמירה על כיווני הכתיבה עוזרת לכתיבה נכונה של האות. מה עוד אפשר לעשות? אחרי שמסיימים ללמוד קבוצה של אותיות, למשל, האותיות א' עד ו', אפשר להגיד שמות של שני תלמידים שיש בהם אותה אות מהאותיות שנלמדו, ולבקש לגלות אותה. למשל, בשמות אדם ודנה חוזרת האות ד'. אפשר לבקש מהתלמידים לכתוב על דף את האותיות החוזרות בשמות שנאמרו, וכך התלמידים יתרגלו שוב את כתיבת האותיות. בספר יש תרגילי חזרה בסיום הלימוד של כל קבוצת אותיות. כדאי להתעכב עליהם בזמן הלימוד. מומלץ גם להיעזר במשחק הדיגיטלי גלגל המזל, כדי לחזק את המודעות הפונולוגית לתרגל את הקשר בין האות לצליל שלה. ויש גם ערכת אביזרים. מפזרים את הכרטיסים המצוירים ואת כרטיסי האותיות, קוראים כל פעם לאחד התלמידים ומבקשים ליצור זוג. ציור. ועוד שפותחת את המילה המייצגת אותו, למשל ציור של כדור והאות כף. אפשר להשתמש גם בכרטיסי האותיות הסופיות ולבקש מהתלמידים ליצור זוג של ציור ואות סוגרת של המילה המייצגת אותו, למשל ציור של מלך והאות כף סופית. במדריך למורה תוכלו למצוא עוד המון רעיונות להפעלות ולמשחקי חזרה על האותיות. בואו נסכם. הכרת האותיות כתיבה של האותיות בדפוס ובכתב חיזוק המודעות הפונולוגית חזרה על אוצר מילים ועד הפעם הבאה, מאסלאמה, להתראות.